באוויר. הנה זה בא עכשיו מצד שמאל. עוד הזדמנות להרים את הכדור. הנללה צריך לרוץ אחרי הכדור הזה, הוא גם מסובב אותו יפה. ממש היורד כדי לעזור להגנה. הוא מחליק את הכדור עד הבוטבול. אוה, זה גול. וזה הולך פנימה! זה הולך פנימה, ובסופו של דבר, 10 דקות לסיום, הנגיעה של זהבי היא זו שעושה את ההבדל בין הפועל תל אביב וקריית שמונה. נגיעה של זהב. ו-1-0 להפועל תל אביב. מה, תמשיך לדבר, אני לא מקבל פרשן גול כזה, תן להם לראות את האלוהים החוזרים וליהנות. אין פה מה להסביר, אלה דברים שלא קורים תוך כדי משחק, אין פה מה להסביר. תראו את האלוהים החוזרים, תהנו, אני סותם. איזה יופי. ההרחקה, העצירה של הפוטבול, והכדור הנפלא אל החיבורים של זהבי, 80 דקות של 0-0, להפועל תל אביב שוברת את הכל. אתה רואה, אמרתי לך, תהיה אופטימי, נקבל את הגול שלנו.